ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר קידשנו במצוותיו וציוונו להדליק נר של חנוכה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שעשה ניסים לאבותינו בימים ההם בזמן הזה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה. הנרות הללו אנו מדליקין על הניסים ועל הפורקן ועל הגבורות ועל התשועות ועל הנפלאות ועל הנחמות שעשית לאבותינו בימים ההם בזמן הזה על ידי כהניך הקדושים וכל שמונת ימי חנוכה הנרות הללו קודש הם ואין לנו רשות להשתמש בהם אלא לראותם בלבד כדי להודות לשמך על ניסיך ועל ישועותיך ועל נפלאותיך. מזמור שיר חנוכת הבית לדוד. ארום עמך אדוני כי דליתני ולא שמחת אויבי לי. אדוני אלוהי שיבתי אליך ותפעני. אדוני העלית מן שאול נפשי חייתני מירי דיבור. זמרו לאדוני חסידיו והודו לזכר קודשו כי רגע באפו חיים ברצונו בערב ידים בכי ולבוקר רינה. ואני אמרתי בשלבי בל אמות לעולם אדוני ברצונך העמדת להררי עוז הסתרת פניך הייתי נבהל עיניך אדוני אקרא ואל אדוני את חנן מבצע בדמי. ברידתי אל שחת היודך עפר היגיד עמיתך שמע אדוני וחונני אדוני היה עוזר לי. הפכת מספדי למחול לי פיתחת סקי ותעזרני שמחה למען יזמרך חבוד ולא ידום. אדוני אלוהי לעולם עודך מעוז צור ישועתי לחנה לשבח תיקון בתפילתי ושם תודה נזבח לעת תכין מטבח מצלם לבח
שיר מזמור חנוכה דל מזבח יבני נקבצו עליי אזי בימי השמנים ופרצו חומות מבדלי ותימאו כל השמנים ומי נותר כאן כאנים נעשה נס לשושנים ורמינה ימי שמונה קבעו שירור נהלים ורמינה ימי שמונה